Good evening. Good week. How are you? This is CC17 TV, Body TV, Body Party, Body TV Party, number two. Ian, you're calling me. I don't know why, but you are. Look. Yeah, you're calling me. Yasmin is here. She's out there. It's okay. It's okay, Yasmin. You could stay out there. We're gonna come. We're gonna come to you. We have Ian. Ian. Yeah. We have Ian here. Ian was just calling me. Bekitzur. TV party, body party, תצטרפו לנו some improvised stuff. Yes. Thank you.
This is CC17 TV, hosting Buddy TV, with a live session with Ian Richter, Kevin, Jasmine. All right. Body TV. Look at us, bodies. We're on TV. This is the great body creation. All of us, big creators. Now it's the time to shine. Now it's the time to be. You hear us, bodies? We want to be. Be a body. Or do we want to be God? Look at us, bodies. Look at all of us, bodies, on the Body TV. Okay.
body talking to you? Or is it this God? Yeah, yeah, yeah. This is the body TV. We're trying to find bodies. Body television. Yourself. That's what you want to be. Yourself.
Thank you.
You are now watching Body TV. Body TV. CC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 C
body, body, television, television, body, the new religion, new religion. Body. Body TV. Body TV. Yes. הגולם איננו יכולים להניח שבספר שמכתיבה אותו החוכמה האלוהית ימצא הדבר שהוא פרי המקרה. אפילו מספר המילים שהוא מכיל או סדר האותיות שבו אינם מקריים. כך חשבו המקובלים והם הקדישו את עצמם לספירתן, קשירתן והרכבתן מחדש של אותיות ספרי הקודש. כשמפעמת בהם התשוקה לחדור לסודותיו של האל, דנטה במאה ה-י"ג קבע שלכל פסקה במקרא ארבע משמעויות: המילולי, האלגורי, המוסרי והאנגוגי. סקוטוס אריגנה, הקרוב יותר לרעיון האלוהות, אמר כבר לפניו שמשמעויות ספרי הקודש הן אינסופיות במספרן. ממש כמו הגוונים בזנבו של הטווס המלאכותי. המקובלים היו סמוכים דעתם לדעה הזו,
אחד הסודות שאחריו התחקו בטקסט הקדום היה סוד בריאתם של אנשים חיים. על השדים נאמר שהם מסוגלים לברוא בריאות גדולות ועצומות דוגמת הגמל, אך אינם מסוגלים לברוא משהו עדין או דק. ואילו רבי אליעזר טוען שאין הם מסוגלים לייצר דבר שיהיה קטן יותר מגרעין שעורה. גולם היה שמו של אדם שנברא מצירופי האותיות. פירושה המילולי של תיבה זו הוא גוש חסר חיים וחסר צורה. גולם הוא גוש חסר חיים וחסר צורה. הסילפים. לכל אחד מארבעת השורשים או היסודות אשר מהם מורכב לפי היוונים עולם החומר כולו, נתווספה לימים מהות רוחנית מסוימת התואמת אותו. ביצירתו של פרצלסוס האלכימאי והרופא השווייצי בן המאה ה-16 מצויות ארבע מהויות יסוד אלה. ארבע מהויות יסוד: הגנומים השייכים לאדמה, הנימפות השייכות למים, הסלמנדרות השייכות לאש, והסילפים או הסילפידות השייכים לאוויר. כל המילים הללו מוצאן מן היוונית. הבלשן הצרפתי ליטרה חיפש את האטימולוגיה של המילה סילף בשפות הקלאסיות, אך אין זה סביר שפרצלסוס ידע או אפילו חשד בקיומן של השפות הללו. איש אינו מאמין עוד בסילפים, אך המילה נשתמרה בתור מחמאה טריוויאלית לאישה צעירה חטובת גו. הסילפים תופסים מקום ביניים בין הישויות הטבעיות והאל-טבעיות. השירה הרומנטית והבלט לא הזניחו אותם. מתוך ספר הישויות הדמיוניות, חורחה לואיס בורחס. אופה. להקריא עוד? קוף הדיו. חיה זו הנפוצה בצפון אורכה כעשרה סנטימטר או 12. לעיניה צבע שני ופרוותה שחורה, רכה ככרית. היא מצטיינת בטעם משונה. היא כרוכה אחרי דיו סיני. כאשר בני אדם יושבים לכתוב, מתיישב הקוף. תלף אחת מונחת על השנייה, והרגליים מוצלבות עד שהאנשים מסיימים את מלאכתם. או אז הוא שותה את מה שנשאר מן הדיו,
ואחר כך מתיישב חזרה על שניים, שקט ומסופק. TV. Body,
You are now watching Buddy TV. Proud to present. Buddy. What's up?
Can Yes. Yeah, man. Sunrise. It's like a black neon sunrise.
where the digital rocks, wear your digital socks. It's like a black neon sunrise. Hold firmly to the black rail. Hold firmly to the black rail. Take the spiral staircase all the way down south. Meet you there. I'll meet you there. I'll meet you there. I'll meet you there. I'll meet you there. The black sunrise. Follow the black sunrise. From shape to emptiness to God, the body manifesto. In the authority of the body, the enlightened body rules. In the authority of the body, the enlightened body rules. It generates infinite sensation, has no past, no future, no specific space. In constant motion, a true nomad. Light as emptiness, heavy as all things, like the earth, it conveniently sits upon the body, is earthly, it dreams about the universe as it dreams of God. Then it becomes God. From shape to emptiness to God, the body manifesto. In the authority of the body, the enlightened body rules. In the authority of the body, the enlightened body rules. It generates sensations, has no past, no future, no future, space. In constant motion, true nomad. Light as heavy as all things, like the earth, convenient upon the body, earthly. It dreams about the universe, it dreams of God. Then it becomes God. From shape to emptiness to God. The body manifesto. In the authority of the body, the enlightened body rules. It generates infinite sensation. Has no past. Has no future. There's no specific space.
constant motion. The body is a true known. Light is emptiness. Heavy is all things. Like the earth, it conveniently sits upon. The body is earthy. Dreams about the universe as a dream of God. And then it becomes God. Body. Earthly. Look at the earth. Body. How earthly. The body. Body becomes God.
body be count. God. Body. Huh. Body TV.
body, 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 TV. TV. Body, body, body. יש לי פגישה ב-10 וחצי. כל פעם אני בא אליך, יש לך פגישה? מה זה? ככה זה? פגישות, פגישות. קללה, גם אני ואתה עכשיו פגישה בשעה 10. אני ונמרוד נפגש ונמרוד ונשאר בשעה 10 עד 10:30. הפגישה שלנו תארך בנושא 5 חתולים. אולי נעשה את הפגישה פה, וזהו. בואו נפגיש פגישות. בואו תפגיש פגישה ואז תלך. יש משהו בגגארי, סניור סנדוויץ'. ומי עוד? ודיסקו אלסטי. דיסקו אלסטי וסניור סנדוויץ', היום בגגארי. ניסה חינם עד 11, ודרינק ראשון על חשבון הבית. בלייב, בלייב. אף אחד הייתי בגגארי, מודה. יש לנו טלפון באולפן. שיחה על ספיקר. Let's answer. Hello? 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 No. דמויות מסכסת מתחתית, ראש בצבע כסף שפניו פני אנוש, וארבע כנפיים ולפיים של נמס, וזנב טווס. רגע. יש לי הודעה. עכשיו אנחנו עוברים לפגישה שלנו. 10:03. איפה נפגשים? שימו לב, הכל קשור לאיזה מפגש, מפגש בין הגוף ל... מה עוד יש מחוץ לגוף? סימן שאלה, בגלריה? בגלריה. הגלריה. שלום,
זה נכון וזה סלור, צמוד מים. וכאלה דברים בחיים, לא היית בדבר כזה. מה, את לא מרגישה? תראי, תראי. אבא, אבא, תראי, תראי איך היד מתקרבת. יאללה, כתב! Introducing the amazing music of Mort Gershon. Plantasia. Mother Earth's Plantasia. Warm earth music for plants and the people who love them. Thank you, Mort, for sharing. And this will be our final song for the evening. Thank you. Thank you, Moshe Gershon. Thank you, Yasmin Hasidim, Ian Richter. Kevin, what's your last name? Kevin, and Katy Alaska. Thank you. This is us. Good night, CC17 TV Studios, saying goodbye to Body TV. Yasmin Hasidim, the amazing Yasmin Hasidim. We will miss you. We love you. Bye. Oh. Stay with us. Don't go. Make you a professor. We give you titles. Stay in the temple. Don't go. Don't leave us. We just want one body to go. Don't be the one with the great acrylic. Don't. I don't want to know to see nothing.
bye, body. Bye, body. Bye, body. Bye, bye, body. This is the epic moment. Say goodbye to the great body.
Thank you.